אתם שמחים, כרמיאל? בסדר הכל? יופי, כי אנחנו במסיבה. צילה! תגיד, יוני, אתה בא למסיבה אצל שמיל על הגג, הוא עושה על האש ויהיה גדול, יהיו כולם. כדאי לך לבוא, אתה בא? לא הזמינו אותי. אני יודעת, לא סובלים אותך. תודה, צילה. תגיד, יש מסיבות בכלל עוד? זאת אומרת, יום שישי חבר'ה צחוק עם קטעים כאלה. יש? אולי יש, רק לא מזמינים אותי, אתם יודעים, הפרצוף שלי הורס מסיבה בעשר שניות. נרשמתי בגיניס בהריסת מסיבות. חוץ מזה, אחרי גיל 40, מה יש לי שמוח? אתה יושב בבית בשקט, מחכה לתורם. מאבד סידן. הגעת לגיל שאפשר להשתיל, אתם יודעים. גם הריקוד המודרני הביא את הגבר לדרגת השפלה חדשה. תחשבו ברצינות, רואה חשבון סולידי בן 42, פתאום באמצע הלילה מתחיל לעשות מי ייתן לו חשבונית מחר? אבל יש כאלה שעדיין מאמינים במסיבות. הם הולכים לכל מסיבה בכל יום שישי, מגיעים ראשונים, ברקע יש מוזיקה של מעלית. והם שניהם יושבים בשתי הפינות של החדר. הם עדיין מחפשים. אם יהיה דבר שאני שונא את המסיבות האלה, זה כל כך סתם. הזמינו אותי, אז באתי כזה? אני בא למסיבות האלה בעיקר כדי להכיר מישהי, ואני איך להגיד קצת ביישן, בעיקר בקשר לצעדים הראשונים. מסיבות מבאסות אותי. רע לי מהבוטנים האלה. הייתי צריכה להישאר בבית, לקרוא, לישון, להיות עם עצמי כזה. תגיד, ג'ינג'י, יש פה משהו לשתות, דפוק את הראש, ויסקי, וודקה, מים מחדרה, שום דבר. יש פה משהו לעשן אולי כאילו כזה? כמה שאני עייף. אבל רק רגע, מי זה העייף הזה? דווקא נראה לי בחור בסדר. בחורה בסדר. איך לא ראיתי אותה קודם? איך הוא לא ראה אותי קודם? כי אני נמוך, אולי? הוא קצת צפוף, אבל יש לו את זה כזה? יש לו את מה כזה? לא יודעת, הוא נראה לי בראש מדליק. איש מנמונת. אני יכול לגשת אליה ולהציג את עצמי ולהתאהב בתוך שלוש דקות. אתם חושבים שהוא ייגש אליי ויציג את עצמו ויתאהב בתוך שלוש דקות כזה? איש מנמונת, ומה כבר גבר מחפש את אישה? חום, קצת צל קיץ. אני אסתכל לו בעיניים. אני אסתכל לה בעיניים. יופי, אנחנו מסתכלים בעיניים כזה? רק רגע, ואם היא נשואה? רק רגע, אני לא נשואה ואני לא גרה עם ההורים ואף אחד לא מחכה לי בשום מקום אף פעם. לא, היא לא נראית לי נשואה. יו, איזה חום פה. רגליים מדליקות יש לגברת. תודה. סחה. מה הוא פותח את הפה שלו? אני מחייך. הוא מראה לי את כל השיניים שלו, שיאו. אף סתימה, אה? עכשיו איך לסגור את החיוך הזה בלי להיראות אידיוט? חום נוראי, אמרו לי שזה מסיבה עם מיזוג. מה היא מתפשטת פה? היא רוצה להרוס אותי? מה היא עושה פה? הוא מתעורר. מה שכתף אחת יכולה לעשות. נו, זה ברור לגמרי שהיא מזמינה אותי לעלות לדירה הקטנה שלה ולשתות משהו. הוא יעלה אליי לדירה הקטנה שלי וישתה משהו ויעשה את עצמו שיכור. ויזחל ברמומיות לתוך המיטה שלו ו... כל כך מהר? כן, ונשתה קפה. נס בשבילי ונעשן כזה. ונדבר על... החיים. והיא תשאל אותי מה דעתי על... א' ב'? יהושע. פרינס. יש לך אולי מאיר בנאי, יובל, יוסי, יהודה, גרשון. את רוצה להגיד לי שאין לך שום בנאי עלייך? סורי. טוב, אז שימי יוסי סייס. מה אתה עובד? הדירה שלך? איזה מזל אתה. אני דגים. ידעתי כזה.
ואת? בתולה. את צוחקת. ניו יורק. איידס. וככה כל יום. בכל לילה. יום יום. לשער ארבעה חודשים כזה. אהבה. ונתחיל לריב בהתחלה על דברים גדולים. אחר כך על דברים קטנים. אחר כך על כלום. אחר כך נשתוק ונתחיל לשקר. ולברוח לכל המסיבות האלה בשביל. להכיר מישהי, ואני איך להגיד קצת ביישן, בעיקר בקשר לצעדים הראשונים. הזמין אותי, אז באתי כזה. אם יש דבר שאני שונא זה את המסיבות האלה, זה כל כך כאילו.